שלום בנות, אני אנה שוובסקי, יועצת יופי, אבל אתן בטח מכירות אותי כאימא של ליאון, הבחור הכי יפה בארץ. חברות אמרו לי שמצלמה אוהבת אותי, אז בגלל זה אני כאן, בשבילכן, כדי שלתת קצת טיפים ליופי, לטיפוח. אם אתן רוצות גבר כמו ליאון, יפה, חזק, חריזמטי, סקסי, מעיז, אז אני מאוד ממליצה על מתאר אוויר חדש שלה בקריר. אנטי קאקי. זה ריח קלאסי, קיצי, טיפה לימון, ריח שנשאר כל היום, זה ניחוח לגבר שלכן. זהו עד עכשיו, נתראה בסרט הבא. ביי ביי. ביי חיים שלי.